session deja vu. Come on. מהומות מתחוללות בכל הניישן ואין אובג'קשן, do bad situation שופך את כל הבטן על המנגינה. שנים צעקתי בתקווה שמישהו ישמע, וכתוצאה מזה צמוד למוניטור. זה הקרן אור שלי, אין לי מה לבחור. אסיר מוזיקלי אויב של המדיה, כי קוראים למה שמגיע לי פריבילגיה. למד את הרירה לא לשוש להעיז, וגם לחשוב לפני כל מעשה פעזיז. יוצר יופי מהגועל יליד הפוסטה, הנה הזדמנות כדי שתתפוס אותה. לא יעזור להם גם אם הם לא ירפו, אג'נדה שנוצרה מהסשן דז'ה וו. וכשהמכשולים לא יזוזו הצידה, זאת סיבה מאוד טובה לנוע קדימה. קרן אור באופל, מקטינת הגודל, בכל הכוח רק להתקדם, ושזהו יום חדש דבר לא יסתיים. קדימה. קרן אור באופל, מקטינת הגודל, בכל הכוח רק להתקדם, ושזהו יום חדש דבר לא יסתיים. קדימה. כל הזמן רוצים אחרי השם שלי, בדואר מכתבים שמסכמים את ההוצאות שלי. החגיגה נמשכת כמו באפטר פארטי, חלומות התפוצצו, נפלתי וקמתי כי קרן אור מאירה אותי כל פעם מחדש. הלב נרגש 100% ללא תוספת של פרש, וכל הזמן הם אומרים לי מספיק עם זה ודי, בסוף אתה תקבל את מה צריך אבל בתנאי. כל פעם שנבקש אתה תרים ידיים, לבינתיים הם עם הג'מה מרימים להם כוסות לחיים. ואני שואל את עצמי איפה האיזון, האנשים שקופים מזמן רצים לכל כיוון. תבין אין סודות, הכל פרוס על השולחן, תהיה מוכן לשלם על הכל במזומן. תפוס את הפוקוס שלא תאכל את מה שבישלו, עד לפעם הבאה מדז'ה וו. קרן אור באופל, מקטינת הגודל, בכל הכוח רק להתקדם, ושזהו יום חדש דבר לא יסתיים. קדימה. קרן אור באופל, מקטינת הגודל, בכל הכוח רק להתקדם, ושזהו יום חדש דבר לא יסתיים. קדימה. מעניין מה הייתי רואה אם הייתי עולה לחדר במלון. מעניין מה הייתי רואה אם הייתי עולה לחדר שלך במלון, מהחלון של המלון. כמו נמלים אנו נראים לא מתעפים בכל זמן בכל